התחלנו את הפרויקט של האחים מנות לחיילים בשני לאוקטובר ביום ראשון. פגשתי בחורה נחמדה מאוד בשם ליאורה. חיפשה מסעדה שתבשל אוכל טבעוני לאנשים שהיא מכירה שגויסו. אמרתי לה, אני המסעדה בשבילך, ופשוט כאילו מתמלא עוד, והתחילו להגיע כל מיני אנשים ששמעו עלינו, שרוצים. המסדרה הלך והתחזק ככל שהלחימה התעצמה, עם 50 מנות שהתחלנו להוציא בהתחלה. הגענו ממדים של 1,000, וצריכים את זה גם ללוחמים שבאמת לחמו, וזה תזונה שמביאה להם את הכוח. פונים אליהם מפקדים ואומרים, תשמע, אסף, כאילו רק תגיעו, אנחנו נמצאים בגבול פה, על הגדר, בדיוק יצאנו מעזה, בדיוק הולכים להיכנס לעזה, אני לוקח את הפוטראק, מגיעים לנקודת ציוץ ששולחים לנו בוואטסאפ, מאכילים חיילים טבעונים ולא טבעונים. שבוע שעבר אחת החיילות פשוט בכתה, בכי מהורים, לא הבנו למה. השפית שלי שלחה לי פוסט של אימא, שמספרת על הבת שלה, שהתיישבה בבכי מהורים הביתה, מספר שהגיעה פוטראק טבעוני. וזה דוגמה למקרה אחד, יש הרבה מקרים כאלה של חיילים שפשוט, הם לא טוענים שזה היה גיים צ'יינג'ר שלהם. לגעת בחיילים, להגיע אליהם, לראות שהם מקבלים את האוכל חם, זה המבורגרים שנכנסים במודנטי, זה נקניקיות, זה קציצות, זה תבשילים, טייקים, כל פוגשתם חם, פוגשתם על הפלנצ'ה, זה לא רק לאלה שטבעונים. אומרים, זה לא בשר, אבל זה כל כך טעים. לא רוצים שזה יפסיק עד שמגיעה שעה מאוחרת. עוזרים באזור חצות הביתה לתל אביב, מאוד מאוד מרוגשים. פה זה משהו מיוחד, זה התפוצצות רגשות אחת גדולה.